אני חייב לספר לכם סיפור ששמעתי מאוד יפה, כוחה של מחשבה. שמעתי את זה באיזה בן אדם לא יהודי, גוי, שבארצות הברית, הוא אחד המאמנים הטובים ביותר בעולם. והבחורצ'יק הזה עשו מחקר. מה יותר עוזר לבן אדם? פיזי, אימון פיזי או אימון מחשבתי? לקחו קבוצה של 10 כדורסלנים, לאמן אותם בקליעות מ3. מי שיודע כדורסל, אני... כן. קליעה יש את הקו 3, לקרוע מה3. לקחו 10, 4 ימים, לוקחים אותם, סוגרים אותם באולם, רק זורקים מ3. זורקים, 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 זורקים. יופי. 10 שניים, לא נוגעים בכדור. מנטלית מאמנים אותם. אתה עומד פה, מפחידים אותו, זרוק. עושים לו את כל הטכניקות, אבל הכל, מה שנקרא, על יבש, לא על רטוב. הכל במחשבה. תעמוד, תתאמן שאתה קולע. זרוק, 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 זרוק. לא נוגעים בכדור. לקחו אותם אחרי 10 ימים, בדקו אחוזים. מי קולע יותר טוב? מי נראה לכם קולע יותר טוב? התשובה הייתה בוודאי המחשבה. למה המחשבה? כי בסופו של דבר, הכל מתחיל במוח. הכל מתחיל במוח. כלומר, אם המוח שלך מפוקס, אתה יכול להיות אריה. אם אתה קם בבוקר ואתה אומר, אני חזק, אני אריה, אני יכול, אני מסוגל הכל, אין דבר בעולם שאני לא יכול לעבור, אתה תעבור. אבל אם אתה קם בבוקר וכולך, אמרתי, מר עולם, מר ישראל, מקרר, שרירים, אתה אומר, אני חלש, אין לי כוח, אני עייף, לא תצליח כלום. הכל מתחיל ונגמר במוח של האדם. כל מכשול שתעברו בחיים שלכם, כדאי לכם להאמין קודם כל את המוח לפני הגוף. אנחנו הולכים לייעוצים, אנחנו הולכים גם בכסף, אתה הולך לעבודה, אתה לומד מקצוע, איך לעשות ככה, לתקן זה. תתחיל קודם כל במחשבה. קודם כל תאמן את עצמך, שאלוקים נותן לך יכולות. ומי שיש לו אמונה, יש לו את הכלי הכי חזק בעולם. אני מרחם על הגויים, אין לו אמונה. אין לו את בורא העולם איתו. לנו יש את בורא העולם איתנו, משתבח שמו לעד. אנחנו יודעים אותו, אנחנו מכירים אותו, אנחנו חיים אותו. אתה רוצה להצליח, תתחיל קודם כל במחשבה שלך. מה אתה מפחד? יש הרבה פחדים לכל אחד ואחד מאיתנו. אנחנו מפחדים לעשות צעד בגלל שניכשל. אנחנו מפחדים לעלות על במה. פחד קהל, מה זה פחד קהל? למה אתה מפחד לעמוד מול אנשים ולדבר? אני מפחד להיכשל, אני מפחד לדבר שטויות. לדבר שטויות, מה קרה? אז הדברים שלך לא יהיו הכי יפים בעולם. אתה יכול. תעמוד, הכל בסדר. לפני שאתה רוצה לצאת לדרך, לאיזושהי דרך בחיים שלך, לחיי הנישואים, לפגוש בחורה לדייט כדי להתחתן איתה, לפגוש בחור, כל דבר שתרצו, קודם כל תאמנו את המוח. אני חזקה, אני טובה, אני יכולה, אני אעשה את זה, אני מצליחה, ואחרי זה צאו לקרב.